כן, לפני שנראה את הטבלה מעניינת, נראה את החדשות האחרונות. נתניהו נגד אלחיין, טראמפ ידיד גדול של ישראל. ראש הממשלה הוציא הודעת גינוי חריפה, דברי יושב ראש מועצת יש"ע, אלחיין, שהתוכנית מראה שטראמפ אינו ידיד ישראל. מצער שבמקום הכרת הטוב יש מי שמתכחש לידידות. טוב, כמובן, מביא את הנקודה שטראמפ הכיר בירושלים ורמת הגולן כמובן, ולא ספק, ידיד של ישראל. היי, למה הוא לא נותן את הכל לישראל, מה שישראל רוצה, כלומר, את זה לא נכון. אז נראה מה שהתורה אומרת, מה צריך לעשות כדי שנמת נזכה לכל ישראל. איך שקוראים לזה ישראל השלמה. אם כן, חיפשנו בתורה, דרך אגב בספר דברים, בגלל שזה נגד האלף שלנו, וההופעה היא גם כמובן בספר דברים, ומה שחיפשנו, את הפגישה הכי טובה של טראמפ עם ידיד, כן, ידיד זה מילים מינימלי בספר דברים. בכל זאת, זו הפגישה. וכמובן, עם ישראל, כתובו עם ישראל, אולי זה יותר נכון. היות צריך להבין שטראמפ, רב אנגליסט, מכיר בתנ״ך, כמו שהם מכירים, וכל הנבואות הם מאמינים, מאמינים בהשם, אמנם מאמינים במשיח שלהם, אבל איך אומר הרמב״ם, מה המטרה של הנצרות? ללמד ישראל שיש משיח, כן? כמו שמהגויים נבין, אם הגויים מאמינים במשיח, נו, כנראה יש בזה משהו, גם אנחנו צריכים להאמין. כנראה שיש הרבה, שצריכים את החיזוק הזה. אותו דבר הרמב״ם אומר גם על האיסלאם, כן? גם האיסלאם שמאמין ומתפלל חזק בשביל זה, עושה הרבה בשביל זה, נו, שישראל ילמדו מזה. איי, שיבוא משיח שלהם. טוב, זה כמובן נקודה שאני מתייחס אליה, בגלל שיש לו את המשיח שלנו, טוב, יש לנו את האמונה שלהם, בכל זאת, דבר גדול, שמאמינים בנבואות, לא בישראלים, מאמינים בזה, ממש, ומבינים שיש בורא, שיש משגיח, וכיוון שמאמינים שמי שעוזר לישראל, כפי שאמר הכומר שלהם, כן, שמי שעוזר לישראל, יש לו ברכות, כפי ש... מדבר ראשית, כן? אלה שברכו את ישראל, אז יזכו לברכות, נו, טוב. אמנם היום לא כל כך הולך באמריקה, אבל בכל זאת, כן, צריך עוד דברים בשביל ברכות, כן? צריך גם לקיים מצוות אחרות שהגויים חייבים בהם. בכל זאת, מה שנמצא פה בפסוקים האלה מאוד מעניין, ומלמדים גם מתי נזכה לישראל השלמה. אז דבר ראשון, טראמפ ידיד עם ישראל, מכיר בעם ישראל, ומשיח השם אלוקיך, נו, הבטחה משיח אלוקיך, אבל מיד כתוב על זה, אתה רוצה את משיח השם אלוקיך, תשמרו לעשות בארץ אשר נתן השם אלוקיך, לאבותיך לתת לך לרשתה כל ימים, אבל יש שני, ללמד אתכם חוקים ומשפטים, לעשות אתכם, דרך גם חז"ל אומרים פה, לעשותכם, לא לעשותם, שהתורה עושה את הבן אדם, רואים איזה בן אדם, חוזרים בשבעה, שלומדים נשים אחרים, לעשותכם בארץ, כן, צריך לעשות אתכם בארץ. מעניין שמופיע פה כורש, ידוע שיש מקובלים שאומרים, ושל דב קוק, שבאמת, הוא בבחינת כורש, כן? שנקרא משיח השם, בישעיה, בגלל שהוא עזר לישראל, ובינתיים הוא עזר לישראל. הכיר בירושלים דבר גדול. טוב, משיח יבוא עם אליהו, לא שלסינו. אבל גם הפסוקים האחרים, כי ביחד השם אלוקיך לארץ, אשר אתה בא שם לרשתם, ונשל גויים, וההמשך הוא כמובן, לשמור את המצוות, ישמור בארץ. אבל לצערנו, היום רואים כמה שומרים שבת, כמה היחידים, יש, אבל חילול שבת נורא בארץ,
וטומאה, הנה, לא תטמא את אדמתך, השם שככה נותן לך. וכתוב אחר כך שתקיע ארץ אתכם, אם מטמאים את הארץ בעריות, אז הארץ מקיעה אותנו, כן, כבר הקיעה אותנו משם, מגוש שדות קטיף, נו, אז אם היא מקיעה כשמטמאים את הארץ, אז איך עושים את כל הארץ? כן, כן, ראה את כל זה, טראמפ מבין כזה טוב טוב, משהו לא מבין. אז ג'רלד כנראה מסביר לו, וגם ברקוביץ', אבי ברקוביץ', ג'רלד, שאנחנו בקשר שולחים קצת אימיילים לחזק אותו, בכל זאת, איך שלא יהיה, זה בעצם מה שהתורה מלמדת אותנו. אתם רוצים את כל הארץ? בבקשה, תשמרו את כל המצוות שנתן השם, תלמדו החוקים והמשפטים, כן? ולא לטמות את הארץ, הומוסקסואליזם, לצערנו כל הדברים האלה, טומאה שמטמאה, לא. התורה אומרת בהמשך, ולא תקיע ארץ אתכם. אם תטמאו את הארץ, תקיע אתכם, תצטרכו להחזיר חלקים מהארץ, כמו שהתחילו להחזיר, אני יודע. בכל זאת, חשוב לדעת שטראמפ הוא ידיד גדול של ישראל, ידיד של עם ישראל, בעצם שהוא מאמין בתנ"ך, בעצם שיש לו חתן, שיכול לעזור לו, וגם אבי שהיועץ שלו, שהוא יודע טוב טוב, הם אומרים לו טוב טוב, מה המצב, עד כמה כדאי להכיר, כמה זהו, מה התורה אומרת וזהו. בכל זאת, טבלה מעניינת, משמעותית וחשובה ביותר לימים אלה.